כאן קודקוד, פקדה אותנו השעה. נראה לאויב כי כאן שעתה חטיבת המחץ. נצמיד אותו בכל מקום אליו יברח עד לניצחון. עם ישראל סומך עלינו. אני סומך עלינו. תחנות חטיבה 7 כאן קודקוד, נו למשימותיכם בהצלחה. מח"ט 7, כבשנו את הכיכר, אנחנו ממשיכים. החזרנו גופה הביתה, ויש משפחה שיש לה קבר עכשיו. כאן קודקוד. לפני יותר מ3 חודשים יצא חמאס למסע טבח בתושבי, אורחי ולוחמי צה"ל ביישובי העוטף ומוצבי צה"ל בעוטף. מאז אותו בוקר לחמה החטיבה ללא הפסקה. הובלנו את אוגדה 36 בהתקפה לתוך העיר עזה, ובהמשך הובלנו את אוגדה 98 בהתקפה לתוך ח'אן יונס. פגענו בחמאס בכל מקום אליו ברח. הרגנו כ-740 מחבלים בצפון ובדרום עזה. השמדנו את תשתיות המלחמה שלו בכל מקום בו שהיינו. החמאס יודע כי כאן שעתה ועוד תשעה חטיבת המחץ. חטיבה 7 כאן קודקוד. חיילי ומפקדי הגדודים 82, 77, 603, 12, 202. יחסם, קדמית החטיבה וחפ"ק המח"ט. לחמנו כתף אל כתף. הפגנתם מקצועיות, נחישות, רעות ואומץ שבזכותם השגנו הישגים שעוד רבות ידובר עליהם, וביניהם שיטה על ג'וחר עדיק, פריצת ציר נצרים והכנסת אוגדה 36 ללחימה, השמדת אוניברסיטת עזה, השמדת פארק השעשועים, שיטה על מוצבי חמאס, בדר וקריש, חילוץ גדוד 13, השבת גופותיהם של נועה מרציאנו ויהודית וייס, שיטה והתקפת כיכר החייל האלמוני ובית חולים סיפה, פתיחת מסדרון פסטופים והכנסת אוגדה 98 ללחימה, פשיטה על משרדו וביתו של מח"ט ח'אן יונס, השמדת המודיעין הצבאי והבטקל, השמדת סדנאות לייצור אמל"ח של הגת וחמאס. מצאנו פירים רבים והשמדנו אותם. קיטרנו את המ"פ מדרום או ממזרח והשמדנו מחבלים ותשתיות רבות של חמאס. במהלך הלחימה איבדנו חברים רבים ויותר מ-150 מאחינו נפצעו. עלינו האחריות לחבק את המשפחות ולתמוך בפצועים שהם חלק ממשפחת החטיבה. העבודה לא תמה, המלחמה לא הסתיימה. בימים הקרובים ננוח, נעלה כשירות כדי שנוכל לחזור. לא נעצור עד הכרעת חמאס ופירוקו. תחנות חטיבה 7 כאן קודקוד. אני גאה בכל אחד מכם. מדינת ישראל גאה בכם. היו גאים בעצמכם. זכרו את אשר עשיתם ועוד נעשה. תחנות חנית כאן קודקוד. נו, סוף.